מי אתה בכלל? סופר סאי האגדי, סון גוקו! כן, גם זה אני אבי, אברהם, ואנונו. הפרויקט שאני הולך לעשות, שאנחנו הולכים לעשות, זה פרויקט חשוב מאוד. אני רואה את זה כפרויקט של תפילות ומנגינות, שיש להם כוח לחבר, שיש להם כוח להגיע ללב של האנשים. שזה חלק גדול מהרצון שלי לעשות את הפרויקט הזה, את הדיסק הזה של התפילות והמנגינות, זה למצוא את האחדות ביניהם, את הנקודה של האחדות. כל אחד שמע איזושהי מנגינה כשהיה ילד, איזושהי תפילה, איזשהו סיפור, דברים שמאחדים בינינו. נקדישה ונריצה כנועם שיח סוד צדפי קודש המשלשים לך קדוש. כשאתה קורא תהילים, אתה מקבל תשובות, משהו קורה לך, רעיונות פתאום קופצים לך. וגם בתהילים יש איזשהו קטע שהטעמים מסודרים בצורה כזאת שהם לא קבועים במקום שלהם. זאת אומרת, זה חשוב מלפניך. אם נמצא לפניך טעם יותר חשוב, אתה מתבטל אליו. אם לפניך יש טעם פחות חשוב ממך, אז הוא מתבטל אליך. זה כאילו מין מלמד אותנו איזו צניעות. זה תהילים, זה פשוט משהו מדהים. שיר השירים אשר לשלמה ישקני מנשיקות פיהו כי טובים דודיך מיין. אני פשוט רוצה להגיד לכם תודה. אני שמח שהייתם איתי ואני מאוד רוצה שתשתתפו איתי בפרויקט הזה. כל אחד כאשר ידבנו ליבו ייתן. אחד שיכול לקנות דיסק, אחד שיכול לקנות, להפיץ דיסקים, אחד שיכול להשקיע באיזושהי דרך, להזמין אותי לחתונה, להזמין אותי לבר מצווה, מה שאתם רוצים, העיקר שנוכל להרים את הפרויקט הזה, ודרך אגב זה לא הפרויקט היחידי.